טוב. בוקר טוב. לאח נוסעים. נוסעים לראות הרגש. אפשר להגיע קרוב? מקווה. תלוי במזג האוויר. מקווה שכן. נמצא הדרך. יאללה. אנחנו בדרך להר. רק שעתיים וחצי נסיעה מרקיאוויק לגראונד זירו, את הדרך לשם אנחנו עושים גיא גוטריימן. בלי ישראלים בסיפור כזה, הרי אי אפשר. אז איך זה מרגיש לחיות מתחת להרגש? עכשיו זה מרגיש קצת, אתה יודע, ואני, אחרי שמעתי שהתפרץ פה הרגש, אני בעצם אומר, אני גר פה מתחת להרגש, שאם הוא יתפרץ, אז אני מקווה שנקבל את ההתראה בזמן. הדרך חולפת בשדות של אבא שהתקשתה, פה ושם גם יוצא קיטור ממעיינות חמים שבוקעים מלב האדמה. מזכירים לנו שאיסלנד כולה היא אזור פעיל וולקני. ההתפרצות האחרונה היא רק פסיק על האי הזה שחווה כמוה כל הזמן. זהו זה, אה? זהו. כאן זה נמצא. איך קוראים לזה? אי יפיית ליוקוטל. אז אתה רוצה להגיד לי שהנפיחות שיוצאות מהדבר הזה זה מה ששיתק את כל אירופה. כן. וככה זה נראה מתחת להר הגעש, מנחת מסוקים קטן עבור צוותי הצילום ומרכז עיתונות שהאיסלנדים הקימו, אולי כי הם מאמינים שאחרי הפרסום הרע שקיבלו בשנה האחרונה, דווקא הטבע יהפוך את האי מחדש למוקד משיכה. ובתוכו גם גיא מעדכן את אתר האינטרנט שלו, זה שהקים כדי לשווק לישראלים את איסלנד ביתו החדש. זה האתר? זה האתר. שמתי עדכון על החוויה שלנו ביחד. אני כרגע רוצה למצוות שהתוכנית עובדה. טוב, זה החדשות האחרונות מכאן, אה? שואלים אם אפשר להגיע, אם לא מסוכן, אז אני מנסה להרגיע אותם ולהסביר להם שאין שום בעיה. ברגע שהטיסות התחדשו, אז אפשר להגיע. לא צריך לבטל, והכל בסדר. אז מה הביא אותך מפה? האישה. והמקום הזה משגע. ביומיים האחרונים העוצר האווירי הוסר, הבוקר הזה כמעט ולא נמדדו תנודות ססמיות בהר. הסימנים מורים על כך שההתפרצות הזו שוכחת. עד שמתחת ללוע הזו, שפלטה רק לפני 5 ימים אפר וולקני בקצב של 750 טון בשנייה, וסלעים בגודל של מסעיות, צריך לדבר בצניעות. לתת את הכבוד לאיתני הטבע, שיצרו כאן את האי המקסים הזה, בדיוק בהתפרצויות כאלה שמתרחשות כאן במשך מיליוני שנה.